הישן, אני לא כמו כולם כאן, אני מהבית ספר הישן, כרוך מוכן ומזומן, אני לא אחד שנעלם, אני חייב לחזור לכאן. המאבק הוא על הדמותה החינוכית של מדינת ישראל. איזה מקום החינוך תופס ומה המשמעויות של זה, הוא כלפי השלטון ובכלל. כולם עדר ענק, אבל... מדברים על הגדרת כיתות, מדברים על שחיקת שכר ומדברים על ההחזר של שעות למערכת שנלקחו במהלך השנים האחרונות. רואים את השינוי הזה גם אצל האוצר. האוצר כבר מדבר על איך מוסיפים תקציבים להגדיל כיתות ואיך מוסיפים את השעות שנלקחו מהמערכת. זאת אומרת, שכר המורים הוא לא הסוגיה הכי חשובה, הוא סוגיה שבעיניי קריטית. אבל עם זאת, ארגון המורים נאבק על זה, שזה לא הסוגיה הכי חשובה. נגלים לפעמים. והחשיבות הכי גדולה זה להגיע ל-15-20 אלף איש שעולים לירושלים. זו משימה כמעט בלתי אפשרית, אבל אפשרית. יש לנו אויב אחד, זה המשחק ישראל-רוסיה. אויב מאוד מאוד קשה. אני מהבית ספר הישן, אני לא כמו כולם כאן, אני מהבית ספר הישן, כרוך מוכן ומזומן, אני לא אחד שנעלם, אני חייב לחזור לכאן. מה בעצם המטרה שלכם כשאתם מביאים את האנשים לכאן? קודם כל זה כנס של כל המחזורים, לראות איך אפשר כרביבים, בעצם גוף שהוא מחשיב מורים בצורה אמורה להיות מאוד מאוד טובה, איך אתה מביא אנשים להיות יותר אקטיביים. רביבים, בכל מקום אתה יכול לראות את הבוגרים שלהם, או את הסטודנטים עושים המון דברים, אם זה באמת הסטודנטים שבכל ירושלים בעצם הם מובילים של המאבק. עשו תשומה שהחתימו 1,100 סטודנטים בכל רחבי הארץ, שאומרת שאם מצווה מניעה הם מפסיקים את ההכשרה שלהם כמורים. מה זה עבודה, אין אהבה, אין כבוד, כולם רוצים שינוי, עומד להיות כאן. המעמד של המורים הוא מעמד, כמו שאני מבין ממך, מעמד יחסית נמוך שעליו אתם נאבקים. אז מה בעצם גורם לאנשים לבוא ודווקא לרצות להיות מורים? תראה, זה שהמעמד נמוך זה לא מונע ממך לא לרצות להיות מורה. אם אתה מאמין בחינוך, אתה מאמין שדרך זה אפשר באמת לשנות, ודרך גם ההוראה, גם החינוך כיתה, ועבודה עם בני נוער, אתה מאמין שאפשר לשנות את המצב במדינה. ואני חושב שזה הדרייב. אני חושב שכל האנשים שפה בסגול, אתה רואה, באים בגלל שהם מאמינים שאפשר לשנות בעזרת חינוך, באמצעות חינוך. בגלל זה הם פה, ובגלל זה אלפי אנשים מתחילים ללמוד הוראה. אבל אני מהבית ספר הישן, אני לא כמו כולם כאן, אני מהבית ספר הישן, כרוך מוכן ומזומן, אני לא אחד שנעלם, אני חייב לחזור לכאן. מהבית ספר הישן, אני לא כמו כולם כאן, אני מהבית ספר הישן, כרוך מוכן ומזומן, אני לא אחד שנעלם, אני חייב לחזור לכאן. אתה והבית ספר שלך זה עמך, תדבר חזק שמישהו יקלוט לך ורפ הם קלאסים, לומדים בלט, עושים שפגטים, אנחנו מפשיטים כלי נשק אוטומטי. אותנו לימדו לחיות בשביל מילה, למות בשביל השקר, להרוג בשביל כללה, והשביל שבחרנו השביל